כן, בוא נראה שאלה שביקשו מאיתנו באתר. שאלה בהסתברות, זה מהספר של בני גורן. הספר הזה. ספר כיתה י' לארבע יחידות, אבל כמובן שגם חמש יחידות אמורים לפתור שאלה כזו, כי זו שאלה של מסבירת הנושא. ההסתברות שהטלפון במוסד מסוים יהיה פנוי גדולה פי שתיים. אני אגיד לכם גם את העמוד, זה עמוד 453, שאלה 3. ההסתברות שטלפון במוסד מסוים יהיה פנוי גדולה פי שתיים מההסתברות שהטלפון יהיה תפוס. נתון שההסתברות שהטלפון יהיה פנוי זה פי שתיים מההסתברות שהטלפון יהיה תפוס. אז אם נסמן טלפון תפוס, הסתברות שהטלפון תפוס בפי, ההסתברות שהוא פנוי זה שני פי. כי זה פי שתיים. זה פנוי, זה תפוס. עכשיו, היות ויש לנו רק שתי אפשרויות, פנוי או תפוס, אין משהו באמצע, אין ממתינה, אז ההסתברות מסתכמת בסך הכל לאחד. אז אנחנו יודעים שפי, ועוד שני פי, תפוס, לא תפוס, תפוס פנוי, שווה אחד, אז שלוש פי שווה אחד, פי שווה שליש. אם ככה, הסתברות שהוא יהיה תפוס זה פי, כלומר שליש, תפוס זה פי, זה שליש, ופנוי זה שני פי. פנוי, שני פי, כלומר שני שליש. עכשיו בואו נראה מה שואלים. כן, מה ההסתברות שהטלפון יהיה פנוי לפחות שלוש פעמים? לפחות שלוש פעמים. לפחות שלוש פעמים זה אומר שלוש פעמים או ארבע פעמים. לפחות שלוש פעמים, מינימום שלוש פעמים. אז כן, דילגנו פה. אומרים, אדם מתקשר ארבע פעמים לטלפון של המוסד. ארבע פעמים הוא מתקשר, מה ההסתברות שיהיה פנוי לפחות שלוש פעמים? שלוש פעמים או ארבע פעמים? אז אם אתם שמים לב, יש לנו פה ברנולי. זאת אומרת, האדם מנסה, יש לנו ארבע ניסיונות, ולכן N שווה ארבע. פעם אחת אנחנו רוצים K הצלחות, שלוש הצלחות, ופעם אחרת אנחנו רוצים ארבע הצלחות, שלוש הצלחות או ארבע הצלחות. איך אנחנו עושים את זה בברנולי? בואו נחשב. P, כדי שיהיו שלוש הצלחות, זה שלוש מתוך ארבע ניסיונות. P של ההצלחה, של הפנוי. ההסתברות שפנוי זה שני שליש. בחזקת שלוש, בחזקת מספר הפעמים שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שיהיה פנוי לפחות שלוש פעמים, שיהיה פנוי שלוש פעמים, כפול המשלים, המשלים זה שליש. בחזקת, מה שנשאר, עם שלוש ניסיונות, כדי להשלים לארבע, זה אחד. בסדר? אנחנו נזכיר. ברנולי בעצם K-N, אומר פי הסתברות להצלחה בחזקת K כפול 1 מינוס פי זה המשלים של ההצלחה, זה בעצם ההפוך לזה, 1 מינוס פי בחזקת N מינוס K. אם אנחנו רוצים N הצלחות, K הצלחות ויש לנו N ניסיונות, N פחות K. אז כמו פה רצינו 3 הצלחות. עכשיו אנחנו אמרנו או 4 הצלחות. ולכן אנחנו נוסיף ארבע הצלחות. ארבע הצלחות זה ארבע מתוך ארבע. פי של הצלחה, שני שליש. כמה אנחנו רוצים הצלחות? ארבע, ולכן נעשה את זה בחזקת ארבע. כפול המשלים, המשלים לשלם זה שליש. בחזקת מה שנשאר, לא נשאר כלום, אפס. בתכלס אפשר לעשות ישר שני שליש בחזקת ארבע, כי רוצים הצלחה, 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 הצלחה. זה שני שליש, כפול שני שליש, כפול שני שליש, כפול שני שליש. ארבע, ארבע זה ייתן אחד, ופה גם זה ייתן אחד. זה כל מספר בחזקת אפס אחד. טוב, פה אנחנו ניקח את המחשבון, בואו נעשה את זה זריז. ארבע NCR שלוש, כפול שתיים חלקי שלוש בחזקת שלוש, מספר הצלחות. וזה כפול אחד חלקי שלוש וזה. זה 0.395, ועוד זה אמרנו 2 חלקי 3 בחזקת 4.
זה 0.197, 5 אפילו, וזה ביחד 0.5925, שזה בעצם הפתרון שבספר, הפתרון בספר אומר 16 חלקי 27, שזה בדיוק התשובה הזו. אז זו התשובה לאלף. האדם מנסה 4 פעמים להתקשר, מה ההסתברות שיהיה לפחות 3 פעמים פנוי, 3 פעמים או 4 פעמים? הסתברות ל3 פעמים, הסתברות ל4 פעמים, נחבר ביניהם, נקבל את ההסתברות שזה יקרה. עכשיו בואו נלך לסעיף ב', מה ההסתברות שהטלפון יהיה פנוי לפחות פעם אחת? יהיה פנוי לפחות פעם אחת. לפחות פעם אחת זה 1 או 2 או 3 או 4. פנוי פעם אחת או 2 או 3 או 4. אז את ההסתברות ל3 חישבנו ול4 חישבנו. מה שנשאר לנו לחשב את ההסתברות שיהיה פנוי פעם אחת ופנוי פעם שנייה. אנחנו נעשה את זה בדיוק אותו דבר. אחר כך נראה מקוצר. אז זה 3 או 4. אנחנו נעשה פי גם ל1 או 2. בדיוק על אותו עיקרון. אנחנו רוצים שיהיה פנוי פעם אחת מתוך 4 ניסיונות. 1 מתוך 4. זה 2/3 בחזקת ה-K, בחזקת מספר הצלחות, כפול המשלים, שזה 1/3. בחזקת מה שנשאר. הצלחה אחת, אז 4 פחות 1, 3. זו ההסתברות שפעם אחת יהיה פנוי. עכשיו נעשה הסתברות של פעמיים. פעמיים זה 2 מתוך 4, 2/3 בחזקת 2, כפול 1/3 בחזקת מה שנשאר, גם זה 2. ניקח את המחשבון, נחשב את זה ואת זה, ונוסיף לזה, זה יהיה התשובה לסעיף הזה, שזה לפחות, פנוי לפחות פעם אחת, מתוך 4 ניסיונות. 3 פעמים, 4 פעמים, פעם אחת, פעמיים. נחשב את זה ככה במהירות, אם נחבר את זה, אני כבר אומר את התשובה. התשובה היא בקירוב, 80 מתוך 81, סך הכל, ביחד. פשוט תיקחו מחשבון, תחשבו את זה, תוסיפו לזה, ונחבר את זה, וזו ההסתברות. דרך אחרת להסתכל על זה, וזה חשוב להבהיר את זה, ההסתברות שהטלפון יהיה פנוי לפחות פעם אחת, זה אחת, יהיה פנוי פעם אחת, או פעמיים, או 3 או 4, או במילים אחרות, זה כל האפשרויות, חוץ מהאפשרות שהוא יהיה תפוס 4 פעמים. חוץ מהאפשרות שהוא יהיה תפוס 4 פעמים. בואו נראה מה ההסתברות שהוא יהיה תפוס 4 פעמים. תפוס 4 פעמים, הנה. 1/3 זה ההסתברות שהוא תפוס, ולכן כדי שהוא יהיה תפוס 4 פעמים, זה בחזקת 4. 1/3 בחזקת 4, זה תפוס 4 פעמים. אז רוצים את כל האפשרויות חוץ מהאפשרות שהוא תפוס 4 פעמים. כל האפשרויות זה 1, חוץ מה. אז 1, פחות הדבר הזה, נקבל את זה. בואו נראה. 1 מינוס זה, יוצא לנו בול 80. בסדר? אז הרבה פעמים במקום לעשות עבודה ארוכה, אנחנו עושים את המקוצר, עושים את כל האפשרויות פחות האפשרות הלא רצויה. במקום לחבר 4 אפשרויות רצויות ובוקשות. אז זה הסתברות שיהיה פנוי לפחות פעם אחת. ועכשיו אנחנו מגיעים להסתברות המותנית. ג', אם ידוע שהטלפון היה פנוי לפחות פעם אחת, ידוע שהטלפון היה פנוי לפחות פעם אחת, מה ההסתברות שהוא היה פנוי בדיוק פעם אחת? אז בואו נסביר רגע משהו. אם אומרים לי ידוע, כן? ידוע משהו, אז זה מצמצם לי את המרחב. לדוגמה, אם בחדר מסוים יש נשים וגברים, וההסתברות להוציא גבר, נניח ש-20 גברים ו-20 נשים. ההסתברות להוציא גבר זה 20 מתוך 40. אבל אם אנחנו יודעים
שזה שנבחר הוא גבר, אז זה מצמצם לי את האפשרויות. עכשיו ההסתברות, כן? שהוא משהו מסוים, זה מצמצם לי. אז פה אומרים לי, ידוע שהטלפון היה פנוי לפחות פעם אחת. זה ההסתברות שהוא פנוי לפחות פעם אחת. כלומר, זה מרחב המדגם שלי יהיה. מה ההסתברות שהוא יהיה פנוי בדיוק פעם אחת? בואו נחשב את ההסתברות שהוא יהיה פנוי בדיוק פעם אחת. ההסתברות שיהיה פנוי בדיוק פעם אחת, K שווה 1, N שווה 4, יש לנו 4 ניסיונות, ו-P זה 2/3, P שהוא פנוי. אז P פעם אחת, פעם אחת בדיוק, שווה ל-1 מתוך 4 של 2/3, בחזקת 1. חבל, היה לנו את זה, אבל מחקתי. טוב, 2/3 פעם 1, כפול 1/3 בחזקת מה שנשאר, בחזקת 3. בואו נראה כמה זה. ב-NCR 1, זה ייתן 4 תמיד, כפול 2 חלקי 3, וכפול, אני אעשה בקיצור, 1 חלקי 27. זה בשברים, 8 חלקי 81. עכשיו שימו לב, מה אני עושה. ידוע הדבר הזה, זה מרחב המדגם שלי, זה ההסתברות שיהיה פנוי פעם אחת. אז כדי לדעת מה ההסתברות שהוא יהיה פנוי פעם אחת, אם ידוע לי הדבר הזה, עושים זה חלקי זה. כלומר, הסיכוי שזה יהיה פעם אחת בדיוק, מתוך מה האפשרויות? האפשרויות שלי 80 מתוך 81. זה ידוע, תמיד זה יהיה במחנה. והמבוקש יהיה במונה. מה מבוקש? שהוא בדיוק פעם אחת, מתוך כמה? מתוך זה. זה יהיה במונה, זה יהיה במחנה. המחנה יהיה בידוע, הידוע יהיה במחנה, ובמונה יהיה המבוקש. אם ניקח מחשבון, נראה שזה 8 חלקי 80, זה בעצם עשירית. קחו מחשבון, תעשו זה עשירית או 0.1. עכשיו אני רוצה להסביר לכם את זה קצת, לחדד מה הכוונה הסתברות מותנית. זה כשידוע משהו, ידוע משהו. תראו, בואו נסתכל רגע, נתעלם רגע מהדבר הזה. כשאומרים לי, ההסתברות, זוכרים? זה הסתברות שפנוי פעם אחת, לפחות פעם אחת, 1, 2, 3, 4, זה ההסתברות שפנוי לפחות פעם אחת. זה אומר שכאילו, מתוך 81 מקרים, 80 פעמים הוא פנוי. 80 פעמים הוא פנוי. זה בעצם פחות או יותר מה שזה אומר. עכשיו בואו נראה, אז בעצם כשאומרים לי ידוע שהוא היה פנוי לפחות פעם אחת, אז אומרים לי ידוע שהוא אחד מה-80 מקרים האלה. ועכשיו כשחישבנו, מה ראינו? שיש 8 מקרים, 8 אפשרויות שהוא פנוי בדיוק פעם אחת. 8 אפשרויות שהוא בדיוק פעם אחת. אז זה 8 אפשרויות מתוך 80. 8 מתוך 80 זה עשירית. בסדר? מה זה 80? אני רוצה לחדד באמת, כי זה חשוב, ואנחנו נתייחס רק, לא רק לפתרון, כי הפתרון כבר פתרנו, אבל מי שירצה קצת להבין יותר לעומק, מה זה כל ה-81 וה-80? אני אסביר את זה במהירות, זה מה שבעצם ברנולי חוסך לנו. ברנולי כבר ישב, שבר את הראש בשבילנו, ואנחנו נסביר. האדם מנסה 4 פעמים, כן? ניסיון. 1, 2, 3, 4. הנה הניסיונות. בואו נראה איזה אפשרויות יש. אל תדאגו, לא נעשה את זה עד הסוף. נעשה ככה. פנוי, תפוס, תפוס, תפוס. יש אפשרות שנייה שיהיה פנוי. תפוס, פנוי, תפוס, תפוס. תפוס, תפוס, פנוי, תפוס, פנוי, פנוי, תפוס, פנוי וכולי. אם אני אעשה את כל האפשרויות, כן? זה לדוגמה אפשרות שבפעם הראשונה פנוי, בפעם השנייה פנוי, בפעם השלישית תפוס, בפעם הרביעית פנוי. אם אני אעשה את כל האפשרויות, אני אקבל 81 אפשרויות. זוכרים מה היה לנו קודם? יהיה לי טבלה עם 81 שורות, עם שמכסה את כל האפשרויות. ההסתברות שיהיה פנוי לפחות פעם אחת, יהיו 80 שורות שהוא פנוי לפחות פעם אחת. פעם אחת או פעמיים או שלוש או ארבע, יהיו לנו 80 שורות. כאלה. ולכן ההסתברות אז הייתה 80 מתוך 81. בעצם זה ההיגיון של הדבר הזה. ברנולי בא וחסך לנו.
כתב לנו נוסחה כדי שלא נצטרך לעשות את זה. זהו, אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה לבקש שאלות שנעלה לפתרון במתמטיקה, בני גורן, יואל גבע, ארכימדס, פיזיקה, אנחנו מעלים את כל הפתרונות האלה. אז ביי, להתראות.